Хочу запомнить, как падает снег, медленнее обычного падает снег, как душа по комнате бродит обнаженной. Скоро зазвучит эхо нового дня, начинаем без меня. Не буди меня, освободи меня. Спектакль окончен, гаснет свет, и многоточий больше нет. Останови музыку, спектакль окончен. טניה באמת, זה לא פעם ראשונה שאני איתה לפחות, אני פעם שנייה פה, היינו בארמונות מתחת לאדמה, ושי לקחנו לארמונות בקרמלין, מעל האדמה, מעבר למצופה, זה ברור, היא הייתה בישראל, שתה בצבא, אנה ישראלית שמעשנת נובלס רוב הזמן, והיא חזרה כאן לרוסיה, והיום היא מדריכת טיולים מדופמת ברוסיה, יש לה המון קבוצות, וכל פעם שיש זמן, ואנחנו יוצאים למוסקבה, שזה קרה פעמיים, לפחות. אז אנחנו הולכים טניה, איתנו אוצרת ידע רב, באמת, גם היסטורי, גם אקטואלי, הכל ביחד היא משלבת, שני הדברים האלה ביחד. וכמובן עם הנחמדות שלה והנעימות שלה והדרך שהיא מעבירה את הדברים, אנחנו רוצים להגיד תודה, מאוד, אז תודה. לא, אנחנו ממשיכים, לא סיימנו אתמול.